והחזק של חברת החשמל מעכב לכולנו את חשבונות החשמל. ובצד השני של ספקטרום הוועדים, עובדי הקבלן של קניון עזריאלי מנהלים מאבק כמעט מחתרתי, רק כדי לממש זכויות בסיסיות שלהם כעובדים. די ברור שכשאתה עובד מאוגד, יש לך יותר ביטחון תעסוקתי וכוח מיקוח מול ההנהלה. לירון ססון תבור מקייטרינג שולץ קמה לפני פחות משנה והחליטה יחד עם עוד 8 חברים שהיא הולכת להקים ועד. קודם כל זה התחיל ביני לבין חבר בוועד, שאמרנו וואלה, כאילו מתחילים פה יותר מדי שינויים בחברה וקורים דברים לא טובים, והגיע הזמן אולי שנעשה איזשהו צעד ככה שיועיל לכל החברה. גם מורי נהיגה מונעת, אלה שפגשתם כשהגעתם לרענון, הם למעשה עובדי קבלן של המדינה, ממש לא מזמן גם הם הצליחו להתאגד. הבחנתי בשרירותיות של המעסיק, שעושה ככל אשר עולה על רוחו. אין לך שום סי, את כלום, לפעמים את אפילו אבק אדם. וברגע שאת מאורגנת, אז פשוט מחשיבים אותך. היום אנחנו רואים מקומות שבעבר לא היה שם יחסי עבודה קיבוציים, שהיה שם שכר יחסית טוב, שגם שם העובדים אומרים, אנחנו רוצים להשפיע על גורלנו. אז איך מקימים ועד? מבחינה משפטית צריך ששליש מעובדי החברה יחתמו ויאשרו שהם מעוניינים להתאגד. נשמע פשוט, אבל בדרך כלל זה החלק הכי קשה. בישראל 5 ארגוני עובדים מרכזיים, וביניהם ההסתדרות הכללית, הארגון הגדול והוותיק ביותר, וכוח לעובדים הארגון הצעיר ביותר. יש לנו את הכוח הגדול ביותר. התאגדות זה לא עניין רק עניין בשביל להגיע להיציגות, אלא בסופו של דבר אתה רוצה להשיג את התנאים הטובים ביותר. אנחנו ארגון שלא מקבל החלטות עבור העובדים. בכוח לעובדים, בלי הצבעה של העובדים עצמם, אי אפשר בעצם לחתום את אותו הסכם קיבוצי. גובה התשלום משתנה מארגון לארגון. בהסתדרות הכללית תשלמו 0.95% מהמשכורת, לא משנה מה גובה המשכורת. במקרים רבים, כדי לעודד התאגדות, התשלום ייגבר רק לאחר שיחתם הסכם קיבוצי מול המעסיק. בכוח לעובדים, התשלום הוא דיפרנציאלי. מי שמרוויח שכר מינימום ישלם 16 שקלים, מי שמרוויח עד 6,000 שקלים ישלם 27 שקלים, ומי שמרוויח מעל 6,000 שקלים ישלם 45 שקלים בחודש. להתאגד או לא להתאגד, בעיקרון, שאלה מאוד קשה. לא כדאי להתארגן בכל מחיר, צריך לראות שבאמת התהליך הוא תהליך שבונה. אני לא מתבייש להגיד שוועד צריך להיות ועד חזק. גם העובדים ייהנו מהרווחים האלה, כי חברה עשירה ועובדים עניים, אז מה יש לנו מזה? הנושא הזה של ההתארגנות הוא חיוני, פשוט חיוני לחירות שלנו, לכבוד שלנו כבני אדם. וזה מה שמנסים לשלול מאיתנו. אפשר להתווכח על מקומו של הוועד בהליך קבלת ההחלטות, אבל אין ספק שאם אתם רוצים שיקשיבו לכם במקום העבודה, כדאי שתתאגדו.